שבוע טוב חברים ותודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. מי שעוקב אחרי באינסטגרם יודע שביום שישי האחרון קניתי 3,800 דולר של מניות פאנקו לתיק שלי ויוצא בערך 200 מניות. זה מצחיק, העליתי את הסרטון הזה גם ברילס של אינסטגרם, מסתבר שיש שם חשיפה לא רעה בכלל והגעתי שם כבר ליותר מ-2,500 צפיות בלי יותר מדי מאמץ. מוזר, חבל שלא התחלתי עם זה קודם, איזה פרייר אני. אבל לא חשוב, אם אנחנו כבר מדברים על אינסטגרם, אז אני ממליץ לכם לעקוב גם שם, כי אני אעלה שם תכנים שלא יהיו רק כאן ביוטיוב, תכנים יותר קצרים, ככה ישר ולעניין, יותר עדכונים. טוב, בכל מקרה, אז אני מושקע בפאנקו לא מעט, גם בחשבון האישי שלי, ששם קניתי, כמו שאמרתי, 3,800 דולר, גם בחשבון של קרינה הרוסתי, קניתי עוד כמה, בערך 1,000 דולר של מניות פאנקו, משהו כזה. בכל מקרה, היום אני רוצה להסביר לכם למה עשיתי את זה. למי שזוכר, לא מזמן, פרסמתי סרטון של 3 מניות לחודש ספטמבר. וואו, אני חושב לעשות סבל להיות ראפר, לא משנה כמה אני מנסה, הדיבור שלי הוא ממש מהיר. טוב, לא משנה, בוא נמשיך. בכל מקרה, עשיתי סרטון של 3 מניות לחודש ספטמבר, ושם דיברתי על פאנקו לקראת הסוף. אז לפעמים אני מתחיל לדבר על מניות ביוטיוב שהן כבר מתחילות לקרוץ לי, לפני שאני ממש מגבש דעה אם אני משקיע שם או לא. ועם השבועות המשכתי לחקור וגיליתי שזה יכולה להיות אחלה של השקעה. אז היום מה שנעשה, אני אסביר לכם בעצם למה בצורה יותר מעמיקה. אני ממש מקווה שתהנו. אם שכחתם להירשם לערוץ, כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ שם למטה על הרשמה. כן, אם אתם יכולים תדליקו גם את הפעמון, ככה כל סרטון שאני מוציא אתם תקבלו עליו התראה ישר. וכמובן אל תשכחו לתת לייק לסרטון הזה כדי להפיץ אותו לכמה שיותר אנשים. יוטיוב בעצם ממש מתחשב בלייקים האלה וזה נותן לי המון המון מוטיבציה להמשיך קדימה. טוב חברים, אמרנו את כל הדברים החשובים, אנחנו מתחילים. תודה רבה שחזרתם חברים, כמו תמיד היום אנחנו הולכים לדבר על מניה ספציפית והיא הולכת לבוא מנקודת המבט שלי, אל תקבלו את זה כהמלצה או תחליף לייעוץ, זו רק דעתי האישית, תעשו אחרי זה עוד מחקר, תבדקו את הדברים שאתם אוהבים לבדוק ורק אז תגיעו להחלטה אם שווה או לא שווה להשקיע, חשוב מאוד להזכיר את זה וגם ככה אני מגן על עצמי בבית המשפט. טוב, אם אתם רוצים ללמוד איתי באחד על אחד, זאת הודעה קצרה שאני חייב להעביר. אז יש לכם את כל הפרטים למטה לגבי איך התהליך מתבצע. מי שמוצא את זה מעניין, אז יכול לפנות אליי ככה, לשאול עוד כמה שאלות, אפילו לעשות שיחת זום קצרה, זה גם משהו שאני עושה, ואז אם אנחנו מתאימים, אנחנו בעצם נתקדם. חוזרים לנושא שלנו, אז אנחנו עם פאנקו, מניית FNKO. דיברנו עליה ממש לא מזמן, והיום אנחנו נרחיב, כמו שאמרתי. אז המניה כרגע נסחרת באזור ה-18 דולר, היא הונפקה ב-2017, כמעט 4 שנים שהיא כבר חברה ציבורית בשוק ואפשר להשקיע בה. אנחנו רואים שהמניה עשתה תשואה בסך הכל בסדר על פרק הזמן הזה, לא משהו משוגע מדי שלא ראינו במניות אחרות, משהו כמו בערך 127% פלוס מינוס, גם כן תלוי מאיזה נקודה אתם מסתכלים, כן, אבל אני מדבר מה-IPO עצמו. וגם ב-12 חודשים האחרונים היא עלתה לא מעט, אבל זה בעיקר בגלל ירידות שהיו קודם לכן, אז העלייה הזאת היא קצת שקרית, נקרא לזה ככה, והיא גם איבדה איזשהו גובה די מכובד מהשיא שאליו הגיעה בשנה האחרונה. אוקיי, חברים, אני רוצה לעצור כאן רגע ולעשות משהו שהוא לא כל כך שגרתי, שאנחנו לא רגילים לעשות בערוץ בדרך כלל, וזה בעצם להקריא תגובה של אחד העוקבים. אז בסרטון האחרון שפרסמתי, כמו שאמרתי קודם לכן, 3 מניות לחודש ספטמבר, התחלתי לדבר על פאנקו, כנראה לא בצורה מספיק מעמיקה, ואז בחור בשם אלדר, שהוא אספן פופים של פאנקו ספציפית, והוא מבין הרבה יותר ממני בתחום הזה, כתב תגובה מאוד מפורטת. ואני אוהב את זה שביוטיוב אתה יכול להתקל באנשים כל כך טובים, כאלה שבכללי כותבים הודעות כמו תודה, יא מלך, את אותך, אוהבים אותך וכאלה, שזה מדהים מבחינתי ואני מאוד מעריך את זה, אבל גם תגובות כאלה מעמיקות שנותנות את הפרספקטיבה ואת הידע של אותו בחור שמבין בזה יותר ממני, אין מה לעשות. אז בואו נתייחס למה שהוא אומר, ואם אתם תכתבו גם כן תגובות יפות כאלה, אולי תראו את עצמכם בערוץ גם כן. טוב, אז בואו נראה איך זה מתחיל, אנחנו נעשה את זה כתגובה חלקית, אני אעצור תוך כדי לדברים שאני רוצה להתעכב עליהם, ואחרי זה אנחנו נמשיך עם הסרטון כרגיל. אז ככה, היי אדם, תודה על הסרטון. בתור אספן פופים, אשמח להרחיב על פאנקו, מכיוון שהניתוח לא היה מרחיב במיוחד עקב חוסר ההכרה עם החברה. את השם הגיתי נכון, כמו שאתם רואים, אומרים פאנקו. גם לגבי זה לא הייתי בטוח, ובאמת שהסקירה הראשונה שלי לא הייתה כל כך מעמיקה, אבל כן, לא הכרתי את החברה יותר מדי חוץ מהידע הבסיסי שאפשר לקבל תוך מחקר מרופרף באינטרנט. אז ככה, מדובר בחברה שאומנם פועלת על נישה, אבל זאת לא נישה קטנה בכלל. המוטו של החברה הוא Everyone is a fan of something. היא לא מכוונת לילדים ספציפית, למרות שזה אולי נראה ככה ממבט מהצד, אבל יש לה קהילה ענקית שמתרחבת כל הזמן, של מבוגרים אספנים שמתייחסים למוצר כמוצר אספני לכל דבר, עם שוק משני של מכירות יד שנייה, שבו הפופים מגיעים גם לאלפי דולרים. עכשיו, כמו שהוא פירט גם בסוגריים, אז בעצם יש איזשהו שוק משני של מכירות יד שנייה, אבל פאנקו באמת לא מרוויחה מזה כלום, כי לפעמים יש פופים שהם מאוד נדירים, שאי אפשר למצוא אותם סתם בוולמרט או משהו, ואז בעצם מתבצעת איזושהי רכישה בין מי שיש לו את הפופ לבין האספן, שיכול גם לשלם באמת אלפי דולרים עבור הבובה הזאת, כי היא מאוד מאוד חשובה בשביל להשלים את הקולקציה או whatever.
בכל מקרה בואו נמשיך. כדי לסבר את האוזן, מחזיק סיא גינס בתור אספן פופים, מחזיק בלמעלה מ-7,000 פופים. קחו בחשבון שפופ ממוצע או הפופ הכי זול עולה באזור ה-11 דולר, בארץ זה כמובן יותר, אבל לא משנה, האמת שזה נכון מה שהוא אומר, ויש גם סרטון ביוטיוב שמראה את זה, לסרטון הזה יש יותר מ-2 מיליון צפיות, אז יש פה חשיפה מאוד מאוד יפה. בואו נמשיך, כמובן שפופים הם לא המוצר היחידי של החברה, אלא מוצר הדגל, יש להם בנוסף מוצרים שונים ומגוונים תחת המותג, והם תמיד עובדים על דברים חדשים, שזה גם כן משהו שמאוד אהבתי בחברה. ובהמשך התגובה הוא מפרט על NFT. NFT זה משהו שאנחנו נתייחס אליו טיפה בהמשך הסרטון, יש בו גם הרבה מאוד פוטנציאל. בואו נמשיך עם התגובה. בכל אופן, לחברה יש הסכמי בלעדיות כמעט עם כל מותג שאפשר לחשוב עליו בעולם הבידור וספורט, ומה שמקנה להם הגנה משפטית ובעצם חסינות מפני תחרות, כולל צ'לסי דרך אגב. אני סוג של הקצתי את החברה בסרטון הקודם למי שלא ראה, שאין להם בעצם שיתוף פעולה עם צ'לסי, אז זה לא נכון, אני בדקתי את זה אחרי זה, ויש כל מיני בובות של צ'לסי, של דוד לואיז וגרי קייל, שכבר לא נמצאים במועדון איזה כמה שנים טובות, ודרך אגב ברוך, טוב שכך, אז הבובות האלה לא הכי דומות בעולם, אבל כן יש להם איזשהו הסכם עם צ'לסי, ועוד עם הרבה קבוצות כדורגל אחרות, ועוד עם המון מותגים, אתם אפילו לא מבינים עד כמה שיתופי פעולה יש להם. גם הסכמי בלעדיות עם רשתות המסחר הגדולות ביותר ליצירת פופים, בלעדיים שימחו רק דרך הרשתות האלה, מדובר על ענקיות כמו אמזון, וולמרט וטארגט, כאשר בחנויות הפיזיות תוכל למצוא שם אזורים גדולים שמוקדשים רק לפופים. זה מעניין, נניח כמו אצלנו בשופרסל, מעבר של חטיפים ובמבה. אוקיי, הבנתי את הרעיון, מאמין שכולם הבינו. עדיין מרבית המחירות מתבצעות אונליין, בארץ הם משווקים רשמית על ידי מנקי טיים, לא מכיר ספציפית את המשווק הזה, אבל לא חשוב, ומשווקים בין היתר בבאג, ב-KSP, בצומת ספרים ובחנויות יהודיות באינטרנט. אתמול לצורך הדוגמה עברתי בביג באשדוד ובצומת ספרים בחלון הראווה שלהם, הכל בובות פופ, כאילו מה הקשר בין הבובות האלה לבין ספרים, אתם יודעים, ובכל זאת זה כנראה מושך את העין וכנראה יש חשיבות לכך ששמים את זה בפרונט, אז זה מאוד מעניין, אלה דברים שאתה שם לב רק שאתה באמת עושה מחקר על חברה ורוצה להשקיע שם, ולא דברים שאתה כאילו נייחס להם חשיבות שאתה סתם עובר שם בלי קשר. אוקיי, לאחרונה פאנקו נכנסו לשוק ה-NFT, עכשיו אנחנו נתייחס לזה קצת בקטנה ואז אני אנסה להסביר על זה עוד טיפה, בדומה למהלך שדראפקינגז עשו. וככה הם נכנסו לעוד פאן של אספנות דיגיטלית שמאפשרת להם גריפת רווח קל גם ללא יצירת מוצר פיזי. כמות פופים אקסקלוסיביים קטנה על כמות קלפים גדולה, ככה שמדובר ברווח נטו. רק כדי לסבר את האוזן, הדרופ הראשון של קלפי ה-NFT של פאנקו בנושא צווי הנינג'ה, שעלה בחודש שעבר, היה סולד אאוט תוך מספר שעות ליצירת רווח של 500 אלף דולר. מעניין מאוד. זהו בגדול, תודה רבה לאלדר. כמו שאמרתי, אם יש לכם גם כן תגובות כאלה יפות, תעשו אותם, תגיבו פה למטה, ואנחנו נשתף את זה בערוץ. אוקיי, אז הבנו עד עכשיו שהחברה מייצרת בובות פופ שאפשר להשיג במקומות פיזיים, כמו וולמרט, טארגט או אמזון, ואפשר להשיג אותם גם באינטרנט, דרך funko.com, או שוב דרך אמזון, כי הם פשוט מוכרים בכל מקום. אבל בואו נצלול טיפה פנימה וננסה להבין עם איזה מותגים יש להם שיתופי פעולה. כי זה מתקשר קצת למה שדיברנו עליו בהתחלה, שהחברה בעצם מאמינה שכל אחד הוא מעריץ של משהו, ולא יש משהו עבור כל מעריץ. באנגלית זה נשמע טוב יותר, אבל בואו נסתכל. אז בואו נגיד שאתם מתעניינים בסרטים, פה יש להם שיתופי פעולה עם דיסני, עם הארי פוטר, אם אתם מתעניינים בתוכניות טלוויזיה, יש להם פה שיתוף פעולה עם Game of Thrones, עם Stranger Things, עם המנדלוריאן של דיסני, במוזיקה גם כן כל מיני מותגים מוכרים, בספורט יש להם שיתופי פעולה עם ה-WWE, עם ה-NFL, עם הפרמייר ליג כמו שאמרנו קודם, בתחום של האנימה יש להם את פוקימון, את דרגון בול, אלה המותגים שלפחות לי קופצים קודם בעין, ובמשחקים יש להם את פורטנייט, כן? אז זה מאוד מאוד מגניב. עכשיו עוד אחד הדברים המעניינים שאני אהבתי בחברה הזאת ולא דיברנו עליו בפעם הקודמת, קשור לקטגורי אקספנשן, שזה בעצם איזשהו צורה להתרחב יותר, כן? זה בעצם איזשהו פירוק של ההכנסות שלהם, שמראה שאומנם החלק המרכזי הוא פופים, אבל לאט לאט הם גם חשופים לדברים אחרים. אז כמו שאנחנו יכולים לראות פה באופן כללי, הם מתארים את המחירות שלהם בצורה הזאת. ב-2016 82% הגיעו מהפופים, ו-18% הגיעו מדברים אחרים, אוקיי? אבל אם אנחנו מתקדמים למהלך השנים, ב-2020 אנחנו כבר מדברים על 23% מהמוצרים שלהם שמגיעים מקטגוריות אחרות, ורק 77% מגיעים בעצם מהפופים, שזה המוצר העיקרי שלהם. ככה שיש פה איזושהי כוונה להתרחב, אני מאוד מאוד אוהב את זה בקטע של ההנהלה. בואו נדבר רגע לאיזה כיוונים הם יכולים להתרחב. אז החלק הראשון נקרא soft lines, בגדול זה מתייחס לבגדים, לתיקים, למחזיקי מפתחות, לכל מיני כיסויים לטלפונים ודברים כאלה. חלק השני הוא קולקציות לילדים, אז זה צעצועים שנראים טיפה שונה מהפופים הרגילים שראינו קודם לכן. הקטגוריה הבאה היא משחקים, שזה יותר משחקי קופסה, לגו, פאזלים ודברים כאלה.
והחלק האחרון נקרא פופ דיגיטל, שזה בעצם NFT. אז לגבי NFT דיברנו על זה כבר קצת בתחילת הסרטון, עכשיו אנחנו נמשיך להרחיב על זה. NFT באופן כללי זה מושג טיפ-טיפה מסובך שקשה לעבור עליו בתוך כמה דקות. יש סרטונים שלמים שמסבירים את זה הרבה יותר טוב. אני אנסה לעשות את המיטב כדי להעביר את זה בצורה כמה שיותר פשוטה. אוקיי, אז התחום הזה שהם נכנסים אליו בעצם יש בו הרבה מאוד פוטנציאל. NFT בדרך כלל מתקשר לכל מיני פרטי אספנות דיגיטליים שאי אפשר גם להמיר אותם במשהו דומה. כלומר, אם יש לך פריט אספנות מסוים, אי אפשר שיהיה עוד אחד כזה בעולם. זאת אומרת, משהו שיש לך הוא מאוד מאוד ייחודי. זה למשל, לפעמים נותנים דוגמה כמו שטר של 100 שקל שאפשר לקבל אותו בצורה אחת, אבל אפשר לקבל אותו גם בעוד המון המון צורות אחרות, כמו למשל שתי שערות של 50. אוקיי? אז ב-NFT יש איזושהי ייחודיות ואיזשהו ערך מאוד מאוד גבוה עבור המוצר הזה. בדרך כלל זה מתקשר לפרטי אספנות דיגיטליים, כמו שאמרתי, אז במובן הזה של הכניסה של פאנקו, פה הם סוג של מוכרים קלפים, חפיסות קלפים, כמו שאתם זוכרים מימי הבית ספר, למי שאסף יוגי או סופרבול או פוקימון או דברים כאלה, אתם בעצם יכולים לקנות חבילת קלפים וירטואלית, יש את הגרסה הסטנדרטית ויש איזשהו פרימיום, זה מתחיל מ-$10 עד $30. עכשיו ברגע שאתם מקבלים את הקלפים האלה, בתוך החפיסה יש קלפים נדירים, כמו שהייתם אז מחכים לקבל את ניר דודוביץ' בבית ספר, כן? אז אם הקלף שלכם הוא מאוד מאוד נדיר, יש בעצם איזושהי מהדורה מאוד מוגבלת, ואם קיבלתם את ליאונרדו בצבעי הנינג'ה לצורך הדוגמה, שזה באמת דוגמה אמיתית ולא משהו שאני מחרטט, אתם יכולים גם לקבל את הבובה הפיזית שלו אליכם. עכשיו ברגע שתקבלו אותה יש מעט מאוד כאלה בעולם, ואז יש לה ערך מאוד מאוד גדול. אז בסופו של דבר זה מאוד מגניב ומעניין, כל העולם הזה של ה-NFT הוא גם צבר הרבה מאוד פופולריות בשנה האחרונה, עם הטוויט של ג'ק דורסי שנמכר ביותר מ-$2 מיליון, והיה עוד איזשהו NFT עם תמונה כזאת מוזרה שנמכר בכמעט $70 מיליון, פשוט טירוף. אבל בכללי מה שאני מתלהב פה בעצם זה שקודם כל יש איזשהו ביקוש לתחום הזה, הוא מאוד מעניין. מצד שני, כדי לייצר מוצר דיגיטלי אתה צריך להשקיע הרבה פחות כסף, הרבה פחות כסף, ובעצם זה משפר את המרג'ין, את שולי הרווח של החברה, וזה כמובן משהו שעוזר לחברה לגדול מבחינה פיננסית, וכתוצאה מכך אנחנו יכולים לראות את זה גם במחיר המניה. אוקיי, הגיע הזמן לדבר טיפה על הפיננסים, האזור שלי באופן אישי יותר קל להתייחס אליו, אז בואו נסתכל קודם כל על המחירות של החברה. אם אנחנו מסתכלים מ-2015 עד 2019, החברה התחילה עם $273 מיליון מחירות, זה עוד כשהיא אפילו לא הייתה חברה ציבורית, והגיע לכמעט $800 מיליון בסוף 2019, שזה משקף קצב גדילה ממוצע, קאגר, של 31%, שזה מאוד מאוד גבוה, כן? עכשיו אנחנו יכולים לראות ששנה לאחר מכן, המחירות שלה ב-2020 כבר נמוכות יותר ממה שהיה ב-2018, שזה ירידה לא קטנה בכלל. בעצם כמובן אפשר לייחס את זה באופן ישיר לשנת 2020, שהייתה לא טובה עם עסקים שפעלו בצורה פיזית בחלקם, אוקיי? וגם היו כל מיני בעיות בייצור, בהספקה, בשינוע של המוצרים של פאנקו, וזה בא לידי ביטוי גם במחיר המניה וגם בתוצאות של החברה, כמו שאפשר לראות. מה שטוב הוא שבעצם יש כבר צפי לגבי שנת 2021, אני מאוד אוהב חברות שנותנות צפי ברור, הם בעצם, בדוחות שונים שקראתי, הצפי נע בין $900 מיליון ל-$930 מיליון, אז במצגת מה שאתם יכולים לראות זה בעצם את האמצע, $915 מיליון, שזה טוב יותר ממה שהאנליסטים בוול סטריט ציפו, כבר נקודה מצוינת להתחיל ממנה. כמו שאתם רואים, הגרוס מרג'ין נשאר קבוע לאורך השנים, אפילו טיפה משתפר אם אנחנו מסתכלים על 2020. כמו שאמרתי קודם לגבי ה-NFT, אם הדבר הזה מצליח ויכול מאוד להיות שזה יצליח, המרג'ינס יכולים להשתפר אולי לכיוון ה-45%, אולי לכיוון ה-50%, תלוי כמה חזק זה יתפוס, כרגע זה קצת קשה לנתח את זה. יש לנו פה עוד נתונים לגבי הגדילה שלהם במזומנים, אוקיי? אז היום אנחנו עומדים על $52 מיליון מזומן. שוב, תזכרו שמדובר בחברה יחסית קטנה. מבחינת הכסף, או נקרא לזה cash flow, תזרים מזומנים, כן? From operation, תזרים מזומנים מהפעילות שלהם. אנחנו רואים פה מגמת עלייה מ-$49 מיליון ל-$107 מיליון ב-2020, שזאת הייתה שנה כביכול יותר קשה. וזה מצוין, החברה הזאת יודעת לייצר מזומנים מהפעילות שלה, וגם בצורה הקלאסית של נט אינקום היא גם כן רווחית, והרווחים שלה הם לא הכי יציבים בעולם, הם לא עולים ככה יפה מאוד ביחד עם ההכנסות כמו שאנחנו אוהבים לראות, אבל בסך הכל אם אנחנו פורסים את זה על טרנד של כמה שנים, יש פה איזושהי מגמת עלייה, שזה מאוד מאוד טוב. הדבר האחרון שאני אתייחס אליו הוא בעצם התמחור של המניה, כמו שאנחנו יכולים לראות מדובר על חברה ששווה, על מניה ששווה, סליחה, $19, החברה כולה, המרקט קאפ שלה מוערך ב-962 מיליון, פחות מ-$1 מיליארד מרקט קאפ, זה בדרך כלל חברה שמוגדרת כחברה קטנה. עכשיו לגבי המכפילי רווח, המכפיל רווח שלנו עכשיו עומד על 18.5, ולפי יאו פייננס, המכפיל רווח העתידי עומד על 14. אין לי פה קטגוריה יותר מדי ברורה להשוות אותה אליה, אבל ביחס לשוק הכללי, ביחס ל-S&P נגיד, או ביחס לכמעט כל חברה שתיקחו, אלה מכפילים מאוד מאוד נמוכים. ומדובר על חברה שבסך הכל גדלה, יש לה הרבה מאוד פוטנציאל, מותג חזק, והכל טוב. זה גם לא שהיא נמצאת באיזושהי בעיה פיננסית שמקשה עליה,
פרט מאזן, אין להם את המאזן הכי מושלם בעולם של גוגל ופייסבוק, אבל בסך הכל יש להם נזילות מספיק טובה כדי לעבור את השנים הקרובות, ואנחנו מדברים גם על מכפיל מחירות, יחס מאוד מאוד נמוך של 1.14, שזה גם כן נותן לי הרבה מאוד ביטחון. והשקעות ערך, כמו שאתם יודעים, זה לא רק למצוא את המניה הכי מרגשת בעולם, זה לפעמים לדעת למצוא את המניות הזולות האלה שלא הרבה מדברים עליהן, אבל אז בסופו של דבר אנחנו יודעים שהתוצאות הכספיות צריכות להשתקף ביחד עם מחיר המניה, צריכה להיות איזושהי קורולציה, וכשאני מנסה לדמיין איפה החברה הזאת תהיה בעוד כמה שנים, לפי הידע שיש לי עכשיו, לפי מה שאני מאמין בו באופן אישי, אני לא רואה אותה נמצאת במקום פחות טוב ממה שהיא עכשיו, ובעצם באיזשהם חישובים שעשיתי בתוך הערכה שנקראת DCF, אפילו אם החברה תשמור על תזרים המזומנים של הקבוע, ואפילו אם הוא טיפה ייפול בשנה הקרובה, לא בשנה הקרובה, אלא לאורך השנים, סליחה, עדיין המניה היום מתומחרת בצורה זולה, לפי הערכות שלי. וכמו שסיפרתי גם באינסטגרם, אם ראיתם, הערכות שלי היו מאוד מאוד שמרניות, שבעצם לוקחות מצב שבו התזרים מזומנים יכול ליפול עם השנים. ככה שזה משוגע. וכמו שאמרתי לכם, אני בעצמי מאמין שהוא יעלה, והחברה תהיה בעצם במצב הרבה יותר טוב, אם אנחנו מנסים לנחש את העתיד בכל אופן. טוב חברים, אז זהו, זה הכל לגבי היום, אני מקווה שנהנתם, אני מקווה שזה חידש לכם. תגידו לי אם אתם אספנים של פאנקו, אם אתם משקיעים בפאנקו, אם אתם מתכוונים להשקיע בפאנקו, ואם נהנתם, אני אשמח אם תעשו לייק, תגובה, שיתוף, כל דבר שיכול לערוץ, כל דבר שיכול לעזור לערוץ הזה לגדול. אנחנו סיימנו, ניפגש בקרוב, אוהב אתכם, יאללה ביי.